המצב שלך. מדוע העניין הזה כל כך מסיר אותך? הרי זה לא הפעם שלך. כל הכבוד. כל הכבוד, זייץ. סקז'י זייץ. זייץ. סקז'י זייץ. הוא יבוא איתך ברגע שיתושש ויבריא. זייץ. טוב. אל תגרמי לי לחכות יותר מדי, מרי. יהיה עדיף לשרוף אותם ולקנות לילד בגדים חדשים. לא, לוסי, נראה לי שישמח לראות את הבגדים שלו. מה זה? זה היה בכסף. גברתי, הכל בסדר? גברתי, גברתי! כל הכבוד. לא צריך. כל הכבוד.